לכל יום נמצאים לסרוק 15 באור, וקיים הכיפורים שבהם בנס ישראל, עד צוויתי גירסה, בנס ירושלים, יסס וחילס בקרומים, ומזום דפסוקים, האמורס מדינסחויס בנגיסוי שבדובר, וסקלול לסעניון הפסוקים מזדח, המזוק לבוחר, זה הקודש ברוך הוא, סוני נכו ראי, וסיכום דרנוח הרוב כסיום. המשנה נברייסה, ביים חסונוסי, ויסלוסי בלובי, ודמות זה זין דרינין הניסויים. בין בוחר זה הקודש ברוך הוא, ומתין מתכנסת ישראל ודו זין הניד. וסינדרוף איזך דוד דרושן אביסינו ניסיינו, ושתלן זה חופה ודרוב דין ביר הדובר. פרבוס מזוקת אז לי הוי לא ימתנים לישראל, איכת בחמיש עשר באוב, ברינקט דרוף הרוב בשטייט עם פרי יצחאי, הדוסי דריני חמיש עשר, איזה פונקאי מסיר לבשלמוסו, ודוס עוצה חשייכס מיוחדה, צו ישראל ונצו ירושלים, ורם ישראל איזה מיינים ללבונו, ונוח נראה, זה זיין עם דיימים ללבונו, במי בקאי מסירה בשלמוסה בפשטוס, בבייסטוס, אבדמיני שנשתל שלו מהם, ודוסי דקאי מסירה בשלמוסה פונידן, ומי לזכת פשטנדיק, פרבוסי יום עם טבעים לישראל. סבר צוחו בדשאי לפרבוסי, לי הוי יום עם טבעים אפילו, ופסח ונסוקס, אף על פי וזה זיינו דוחכת בחמיש עשר בחידש ונדופיס במפרש, אז היא הניסנס הדווקי דפר בדוס עשיר לפון החידש ועושה נית החידש וניסי ניסים נעשה לי עוד על החידש פון כפליים לתושיר ונוח מרס הנית נור החידש סתם ורין חדוש עם גופו ודוס החידש למטה מכל החדושים. ודוס דרין יביא דוסית פן חידש או, ודוס או מזול לאריה, או לאריה מסופחי, ודמות את זה גוון דר בתיירת פלוי, אז אין דר ירידה שלי, דוס נית שתם הירידה, נור הירידה וסוות תונגלוף בשם פלוי. בדוק מביא דוסיס עם קדושה, די הפלואו פונינין הנפלואיס, ידוס עם דן קצי, הכי תחתן מביא דוסיס עם פלואים, עם וטרת זאת לפלואים, עם וטרת. ובשעה סברת קי מסירה בשלמוסה, נול דרוב יסידו דר אולה אריה מסופחי, עוד דמות איזכת פשטנדיק ובלד עשר דר כלל, אז ירידה ידוס צירך עניה, מוזמן דך זוגן הדמלת דעניה, איכת לפי ערך הירידה ולמיילה מזה, ודופר איכת דעניה נעזה מנפם, ואוסלי הוי היום עם טבעס נקיימול נגווה נעזה מנעניה, אפילו דעניה פון חידש הגול וחידש התשובו, ודעניה וסוורת נדם חידש וסעול הרי מסופחי. ודוס זכת, המייסה הוא העיקר ודסקונת הרוב, אין עבי דסעודם. אסף על פי ודרלושן איזנדרוף הדסקונת הרוב, כמו כלושן רביסיינו ניסיינו בשיחיסיהם, ונוח מרר אפילו נזהירי מיימורי. איזר דביר בזה איזך, הדוס דרה קונת הרוב ודסעיר חניה, כדי זו זיין עלי שאין למיילו הממנו, ודוסי דווקא ומאוד דמינין אין מייסי. אז איקו היוכל לזכר דגיולו, וסקום דורך אריי שוק, מילה יירו, איזה נעזר מנפמה, דוסי למיילו מכל עניון ירידי ועלי איכן. בזמן את הדוסי כבר יוכל, מקטוס השינוי ונקפיה,
ונאיסהפכה בכל הסדורים, אפילו עם קדושה, וסוורדריניה פון המים מדומצו, ועושה לגמרי בשינוי, ויסי גוון הרגע לפני זה, בזמן את המזוקת, אז איתך הווי, אבדר ירידה, כי הנפת בי דפיו דנוך זטנן ובין בשר, הדעלייה שלי בערך לגמרי, בזמן את המקונדוס גונת אונרוף, בשם עלייה, זה מנוחה, שבס ומנוחה, לחי ואילום, אם דורת איך את העיני פון שבס ומנוחה. אף על פי ודוס רצח, וגנחי ואילום, אם ידבר על הפירושים שבזה, כי מבואים למאמור אכסידס.